סוניקבוקס גאים להגיש תשעה ירחי מיתה מאת אלירן דיין וליאור דיין קוראת ליאת שנאפ כשיגיע תורי כשיגיע תורי אל תאמר לי כי חולה אני פשוט הרוג אותי בחטף אינני רוצה לדעת כאב וסבל שכאלה כסבתי ואימי ואחרים שהכרתי בחיי כשיגיע תורי וידע כי גופי חולה ללא הבראה, פשוט הרוג אותי בחטף. אתה שומע? שאם לא כן, אהרוג את עצמי בעצמי.